שלום לכולם, ברוכים הבאים לבט"ת מודע, שמי ארז בט"ת, והיום אני רוצה לדבר איתכם על אחרית הימים. עשיתי סקר בקבוצת השיח הפתוח, על איזה נושא אתם רוצים שאני אדבר, ואני חייב להגיד שהופתעתי שרובכם בחרתם אחרית הימים, וזה לקח לי קצת זמן, כי זה נושא קצת בלאגניסטי, ורציתי קצת לעשות אה, מחקר, וגם עם המחקר זה קשה, כי מבלבלים, מבלבלים אה, בכל נושא אחרית הימים בין שלושה נושאים שונים. אז היום אנחנו נחלק את זה לשלושה נושאים שונים. יש את הנושא של אה, הקטסטרופה, הקט... האפוקליפסה, שלכאורה אמורה לקרות, שזה מלחמת גוג ומגוג גם. אז נדבר על זה, ואז נדבר על נושא של תחיית המתים, יום הדין, ונדבר על העידן החדש של ההערה, זאת אומרת, ימות המשיח. וזה שלושה דברים נפרדים, אוקיי? וצריך להפריד ביניהם, בגלל שהכל כזה מתערבל, ולא בדיוק מבינים אה, מה קורה. אה, ביהדות יש המון המון נושאים שקשורים באחרית הימים. יש את הרעיון של קיבוץ הגלויות. שזה קרה כבר, אנחנו יודעים שבאחרית הימים יהיה קיבוץ גלויות, ו וזה קרה, אנחנו פה, אוקיי? Okay? Uh, יש את הנושא של החזרה של אליהו הנביא, יש את הנושא של המשיח, ואז יש את מלחמת גוג ומגוג, ואז אמור להיות שלום עולמי אחרי מלחמת גוג ומגוג, ואז uh, הנבואה תתחדש, uh, ואז בית המקדש השלישי, ואז תחיית המתים תהיה, ואז יום הדין הגדול והנורא, זאת אומרת שיום הדין הגדול והנורא זה לא מלחמת גוג ומגוג. עכשיו, כל הדברים האלה שתיארתי, זה תלוי לפי מי, ותלוי לפי התובנה של מי, ויש דרשות, ויש פה ושם, האם זה בתנ״ך, האם זה בגמרא, אם זה... לא כל דבר שאנשים שסוגדים ליד ה... לדת היהדות, מבחינתם, אם זה כתוב בתורה, או בגמרא, או בתנ״ך, או בתלמוד, או לא, לא משנה איפה, אז זה אמת לאמיתה. ולא משנה מי דרש, אז אם זה כתוב, אז זה יקרה. אבל זה לא כזה נכון. Uh, ואנחנו צריכים לעשות סדר בכל הדברים האלה. אז בואו נתחיל עם הנושא של מלחמת גוג ומגוג, שזה מלחמה שאמורה, מה זה גוג ומגוג? על פי היהדות, המסורת היהודית, גוג ומגוג הם העמים השוכנים בצפון, שיבואו לישראל uh, במלחמה, מלחמה גדולה, אחרי שישראל יתקבצו מהגלות. זאת אומרת, אנחנו בזמן הזה. Uh, ואנחנו לא יודעים מה זה, אנשים אומרים מה, <coughs> סליחה, זה חיזבאללה, כי זה מהצפון, מצפ... מצפון תיפתח הרעה. <חזבלה> בואו לא ניתן לו את הקרדיט שהוא גוג ומגוג, זה אמור להיות משהו הרבה יותר גדול. והקטע עם גוג ומגוג מתואר כמובן ביחזקאל, פרק ל"ח, ואני אקרא לכם קצת. פסוק ב', בן אדם שים פניך על גוג ארץ המגוג, נשיא ראש משוך ותובל וינבא עליו. וכתוב שם על גוג ומגוג. תבוא <coughs> אליה. <coughs> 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 תבוא אל ארץ משובבת מחרב, מקובצת מעמים רבים על ערי ישראל אשר היו לה חורבה תמיד, ואם העמים הוצאה וישבו לבטח כולם. חזרנו לארץ וישבנו לבטח. ואז פסוק ט' ועלית כשואה, תבוא כענן לכסות הארץ, תהיה אתה וכל אגפיך ועמים רבים אותך. זה קצת כמו מה שקרה במלחמת אה, ששת הימים, נכון? אה, ואז הרבה יותר קדימה, שימו לב... אה, פר... פסוק י"ח, והיה ביום ההוא ביום בו גוג על אדמת ישראל, נאום אדוני אלוהים, תעלה חמתי באפי, ובכנאתי באש עברתי דיברתי, אם לא ביום ההוא, יהיה רעש גדול על אדמת ישראל, ורעשו מפני דגי הים, ועוף השמיים, וחיית השדה, וכל הרמס הרומס על האדמה, וכל האדם על פני האדמה, ונהרסו ההרים, ונפלו המדרגות, וכל חומה לארץ תיפול, וקראתי עליו לכל הרי חרב, נאום אדוני חרב איש, באח... חרב איש באחיו תהיה ונשפטתי איתו בדבר ובדם ובגשם שוטף ואבני אל גביש אש וגופרית ומתיר עליו ועל אגפיו ועל עמים רבים אשר איתו והתגדלתי והתקדשתי ונודעתי לאלה גויים רבים כי... וידעו כי אני אדוני. אז פה יש קצת משהו מעניין כי מצד אחד אנחנו רואים שמדובר פה במלחמה. מצד שני כתוב שמדובר פה ברעידת אדמה זה בדיוק התיאור של רעידת אדמה נהרסו הערים, נפלו המדרגות, וכל חומה לארץ תיפול, אש וגופרית, גשם של אש וגופרית, רעידת אדמה, בקיצור. אז כל הזה עשיתי לכם תמונה יפה ברקע, כדי שיהיה לכם נחמד, שלא נדבר על אחרית הימים, תמיד מראים תמונות רעות. אבל אנשים מדברים על מלחמת גוג ומגוג, ישר חושבים על אפוקליפסה, ישר חושבים על מלחמה גרעינית, ויכול להיות, ויכול להיות שזה באמת האש והגופרית, אז אני אתן תמונה כזאת מפחידה. ו ו ו וזה הרעיון, שיש איזושהי מלחמה, אבל מה שמוזר שבמלחמה הזאת, שכאילו, אלוהים יבוא לעזור לנו, והיא תהיה איזושהי רעידת אדמה, עכשיו, לא יודע מה יקרה לנו בירידת בירי אדמה, לא יודעים, אבל, וידעו כי אני אדוני, יהיה איזשהו, אה, ביום ההוא כולם ידעו, ויהיה איזשהו משהו. עכשיו, הנבואה הזאת של גוג ומגוג היא לא ייחודית רק ל למסורת שלנו, היא מופיעה גם באסלאם. בואו אני אקריא לכם קצת... אה, מהאסלאם, אני לא מקריא בצורה מילולית, אבל יש באסלאם יום שנקרא יום אל קיימה, יום התחייה, שאמור להתרחש לאחר שובו של בן מרים, של ישועה. הרי באסלאם מדובר על שישוע היה נביא אמת, הוא אמור לחזור. ואז... היום זה יקרה גם אחרי שיופיע משיח, איזשהו משיח שקר, שאנחנו לא יודעים מי הוא. ואז יהיה היום שגוג גוגו יפרצו את החומה, יצאו ממקומם בצפון מזרח, זאת אומרת צפון מזרח, ויגיעו בהמוניהם לכיוון ארץ ישראל, הם יתחילו לשתות את מי הנהרות וישתו את כל הכינרת, לא ישאירו טיפת מים, שהגיע האחרון מהם יגיד, מה, לא היו פה מים פעם? זה הסיפור, ו... כשלא יוותרו עוד מטרות לחיצים שלהם, יתחילו לראות חיצים אל השמיים בת... בתקווה להרוס את השמיים. מעניין הסיפורים באסלאם, הם מאוד מאוד ציוריים, ולמי שמכיר את משנתי ולומד במכללת אור הלשון, יודע שעל הקטע של הסוכל והסוכלת, שהסוכלת היא סבילה והיא יוצרת לנו דמיון, זה אומר שכל מי שמנבא, מנבא, הוא בעצם מה שהוא ראה בדמיון, זה שלו, זה לא הנבואה. הנבואה שמגיעה, היא איזשהו רעיון, והרעיון הוא תמיד זהה. כמו שאתם רואים פה, רעיון של עמים של העולם יגיעו ויבואו להרוס ולהרוג, ואז יקרה איזשהו משהו, משהו יקרה ונבצל, כן, וכאילו יקרה משהו, וגוג ומגוג ינוצחו. אז זה הרעיון, אבל כל נביא יראה בדמיון משהו אחר, ואז הוא מתאר את מה הוא מתאר? את מה שהוא ראה בדמיון. אז זה תמיד מצחיק אותי, כי אומרים, <אז> לא, לא, זה הנבואה, לא, זה מה שהוא ראה בדמיון. אז בואו ניקח מזה את העיקר ונוציא את הטפל. אז גם שמה, גם בטקסטים המוסלמים, מדובר ש... שאלוהים יבוא וישלח תולעים שישמידו אותם. אוקיי, אז שמה זה, זה מה ש... שהנבואה הראתה. Uh, והם תוארו כיצורים uh, מביתים שיש להם פני כלב וגוף אדם. Uh, אני לא יודע מה יש לתרבות המוסלמית עם כלבים, אני חושב שזה דווקא חיה נהדרת, אבל uh, בסדר, הם אמורים להיות מאוד מאוד מפחידים. Uh, במקומות אחרים מתארים אותם כאנשים שהקומה שלהם קטנה, בחצי מקומת אדם רגיל, העיניים שלהם מלוכסנות כמו המונגולים, יש להם אוזניים גדולות ושעירות. Uh, שהם מתכסים באוזניים בשינה שלהם. Uh, כל מיני, יש כל מיני דברים כאלה. ויש uh, גם uh, נבואה שאומרת שאלוהים ישלח uh, צבא בצורת סוס שחור שיביס אותם. אז גם פה אנחנו רואים את הרעיון. הרעיון הוא שתהיה מלחמה גדולה, אבל אלוהים יבוא ויעזור. ואותו דבר קורה בנצרות, בחזון יונתן, י יוחנן. אני אקריא לכם, ואחרי כלות אלף השנים, יוטר השתן מבית משמרו, ויצא להדיח את הגויים בארבע כנפות הארץ, את גוג ומגוג ולקבצם למלחמה, אשר מספרם על ככל הים, ויעלו על מרחבי ארץ, ויסובו את מחנה הקדושים, ואת העיר החביבה, שזה ירושלים, ותרד אש מן האלוהים מן השמיים, ותאכל אותם. אז גם פה, כמו ביחזקאל, מדובר באיזושהי אש מהשמיים אה, אה, שירדה, וגם פה מוזכר השתן, כמו ב... באסלאם כתוב והשטן אשר ידיחה מושלך באגם אש וגופרית אשר שם גם החיה ונביא השקר ויוסרו יומם ולילה לעולמי עולמים. אז גם פה מתואר איזשהו נביא שקר. וממשיך חזון יוחנן ואומר, לכי רוחות השדים הנה והנה עושה אותות ויוצאות אל מלכי ארץ ותבל כולה לאוספם למלחמת היום ההוא, היום ההוא הגדול, יום אלוהי הצבאות, הנני בא כגנב. אשרי השוקד ושומר את בגדיו, פן ילך ערום וראו את ערוותו. ויאסוף אותם אל המקום הנקרא בעברית הר מגידון, ומפה מגיעה המילה הר מגדון. המילה הר מגדון זה הר מגידו, שמשהו אמור לקרות בהר מגידו. מה שמעניין זה שהר הזיתים, הר הזיתים נקשר בנבואות האלה, גם בנסלאם, גם בנצרות וגם ביהדות, עם הרעיון של מלחמת גוג ומגוג. ועמדו רגליו ביום ההוא אל הר הזיתים אשר על פני ירושלים מקדם, זה מזכריה, ויש איזשהו קשר בין הר הזיתים לבין, לבין מלחמת גוג ומגוג. אז זה, זה עוד נקודה מעניינת. מה עוד, מה עוד, מה עוד? אה, באסלאם יש איזשהו רעיון שיהיה גשר. מהר הזיתים להר הבית, והגשר יהיה מאוד מאוד צר, וכל מי שצדיק יצליח לעמוד עליו, וכל מי שלא ייפול אל מותו. ועל ההר הזיתים יוצבו מאוזני צדק, שישקלו את המעשים הטובים והרעים של כל בני האדם, והגשר יהיה על גבי שבע קשתות, וכל בני האדם יידרשו לחצות אותו, ואחותים ייפלו ממנו אל מותם. אז זה הרעיון של האפוקליפסה. משהו אמור לקרות. עכשיו, גם בספרות התקשור, אנחנו שומעים את הרעיון הזה של רעידת האדמה. ספרות התקשור אומרים לנו שבגלל שהוויברציה של כדור הארץ אה, עוברת לממד הרביעי, ואנחנו, הבני האנוש, נשארים עדיין בממד השלישי, אז תהיה איזושהי רעידת אדמה מאוד מאוד רצינית, והמון, ביליוני אנשים ימותו. אה, וזה הרעיון שאלה שאמורים לשרוד ישרדו, ואלה שלא אמורים לשרוד לא ישרדו. אז גם פה יש איזשהו רעיון של יהיה אה, איזשהו מעשה אלוהי. ואיכשהו מי שצריך לשרוד ישרוד, ומי שלא צריך לשרוד לא ישרוד. כל הרעיון הזה שצדק מנצח את הרשע, אבל כל אחד יש לו גרסה אחרת, מה זה צדק, מה זה רשע, אז זה מעניין. עכשיו, אנחנו צריכים להבדיל את כל הקטע הזה של גוג ומגוג והמלחמות האלה מהרעיון של תחיית המתים, הרעיון של יום הדין, שזה משהו שאמור לבוא אחר כך. עכשיו, אני חושב שכל הרעיון הזה בולבל לגמרי. Uh, בגלל שבמימד הבא שאנחנו הולכים אליו, הממד הרביעי, uh, ולא החמישי, יש כאלה שאומרים ממד החמישי, אני חושב שזה טעות, uh, והסברתי בכמה וכמה מקומות למה אני חושב שזה טעות. והמימד הזה שאנחנו הולכים אליו, Um, הוא, הוא ממד שהוא ממד מאוד שונה מהממד שלנו. ואחד הדברים שאין שם, אין שם מסך שכחה, יש שם יכולות, יש, יש שם יכולות שאין לנו היום, כמו יכולות טלפטיות וכל מיני כאלה. אז לכאורה זה, זה מה שנקרא אה, אה, החיים שאחרי המוות, כי המוות זה בעצם הרעיון שאנחנו פה בנצרות, יש את ה-Quick ואת ה-dead. המתים זה המתים המהלכים, זה אנשים שלא התעוררו, ואלה שהתעוררו זה, זה החיים, זה החיים שאחרי המוות. אז המוות פה הוא לא מילולי, אלא עניין של הערה, התעוררות. אני חושב שכל הרעיון של תחיית המתים זה הרעיון של מה שקורה אחרי המוות, יום הדין שקורה אחרי המוות, אבל גם ב, בכל הרעיון של, ה, של ההתפתחות התודעתית, יש את הרעיון של יום הדין, ולמדנו על זה בפרי עץ הדת, כשדיברנו על, על האות אה, שין, שזה האות של, אה, של אה, יום הדין, שהיא אה, למעשה מסמלת איזשהו שלב התפתחות תודעתי, שבו אנחנו נשפטים, ואז או שאנחנו אה, מתעוררים, או שאנחנו לא מתעוררים, אה, ו, ומי שעושה את העבודה, וזה גם מתאים לכל הנושא של המעבר לממד הרביעי. אוקיי? Okay, כי המעבר למועד הרביעי קורה רק אם הצלחנו להגיע לאיזושהי רמה מסוימת של קוטביות תודעתית. אז הכל מסתדר כזה, אבל הכל מבולבל בכל דבר, אז אנחנו לא באמת יודעים מה, מה הולך לקרות. מה שבטוח זה שהימים הם ימים מאוד מאוד מפחידים, ואנחנו לא יודעים מה, מה באמת הולך לקרות, ויש הרבה בלגן, ואני מאוד מאוד מקווה שכל הנושא הזה של מלחמת גוג ומגוג לא באמת יצא אל הפועל, ולא תהיה אפוקליפסה. אבל אה, אי, זה, זה לא משהו שאפשר להתכונן אליו, אוקיי? אז, אה, אז פשוט אה, נבדיל, בין, נבדיל בין הדברים. מה עוד? בואו נראה. אמור להיות איזשהו, אה, איזשהו משהו שאחרי יום הדין, אחרית הימים, אמור להיות אה, שפה, בישראל, ינהרו לפה כל הגויים. Uh, ישעיהו פרק ב' והיה באחרית הימים נכון יהיה הר בית ה' בראש, בראש הערים ונישא מגבעות ונהרו אליו כלל הגויים והלכו עמים רבים ואמרו לכו ונעלה אל הר אדוני אל בית אלוהי יעקב ויורנו מדרכיו ונלכה ברוחותיו כי מציון תצא תורה ודבר אדוני בירושלים ושפט בין הגויים והוכיח לימים רבים וכיתתו חרבותם לעתים וחניתותיהם למזמרות לא יישא גוי אל גוי אל חרב ולא ילמדו עד מלחמה. איזשהו שלב של שלום עולמי, וזה אמור לקרות אחרי מלחמת גוג ומגוג. אז קודם מלחמה ואז שלום. ואז, ואז הדברים האחרים. עכשיו אני רוצה לקשר את כל הסיפור הזה לעידן החדש של ההערה. זאת אומרת, לימות המשיח. מה זה ימות המשיח? מה זה Christ consciousness? מדובר פה באיזושהי התפתחות תודעתית כמובן. אנחנו נמצאים בזמן הזה. אז בפילוסופיה המצרית העתיקה, וכמובן גם בקבלה וביהדות, מדובר על 7,000 שנה, מחזור של 7,000 שנה, שהאנושות עוברת איזשהו גלגל. אז מה הגלגל? באלפיים שנה הראשונות זה היה זמן של הנקבי, ואז עברנו, שהאינטואיציה שה הייתה מאוד מאוד גבוהה, והיה חיבור לגוף ברמה שאנחנו לא מכירים כיום. האנשים יכלו לשלוט. ב... בלחץ הדם שלהם, לעצור את הנשימה להרבה זמן ולעשות כל מיני דברים בגוף שאנחנו לא יודעים לעשות היום. ו... ולקרוא מחשבות וכל מיני דברים כאלה. היה כל מיני תרבויות שידעו לעשות את הדברים האלה, התרבות של מו, התרבות של אטלנטיס, ידעו לעשות כל מיני דברים. ואז עברנו לאיזשהו שלב של טרנספורמציה, של איזה 3-4 אלף שנה של התפתחות השכל הזכרי. והשכל הזכרי הוא כמובן השכל שחושב. השכל שמייצר מחשבה ולוגיקה. והיינו צריכים לעשות את זה על פי הפילוסופיה המצרית העתיקה כדי ליצור אינטגרציה. ועכשיו הגיע הזמן של החיבור של שתי האומנות. אנחנו מגיעים לסוף האלף השישי. אנחנו כרגע נמצאים בשנת 5,700 תשפ"ג. אז 5,700... שמונים ו... פי זה רגע צדיק, עין זה שבעים. פי, פי זה שמונים, כן, חמשת אלפים, שבע מאות, שמונים ושלוש. אוקיי? וזאת אומרת שנשארו לנו, בואו נראה איזה שנה עברית אנחנו, מביך ששכחתי, אבל אני רק רוצה לוודא שאני לא, כן, תשפג, 5,783, צדקתי. רציתי לוודא שאני לא putting myself on the spot וטועה. אז זה אומר שנשארו לנו בערך 217 שנה עד ה האלף השביעי, והאלף השביעי נקרא האלף של הפמינן, האלף הנקבי. כמו השבת, בדיוק כמו שיש שש אלפים, שזה ימי החול, ואז האלף השביעי. והאלף השביעי אמורה להיות אינטגרציה בין שתי העונות, בין המספרות של המוח. בין הזכרי לנקבי, בין ההיגיון ל, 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 לדבר הנקבי הזה שמאפשר לנו לשלוט בגוף בצורה יותר רצינית. הערה, עידן ההערה, ועידן ההערה זה נקרא גם ה age of Aquarius, עידן הדליק, שהוא כמובן, עברנו אליו מעידן הדגים עכשיו. יש מחלוקות מתי עברנו לעידן הדלי. יש כאלה שאומרים 1930, יש כאלה שאומרים 2012, יש כאלה שאומרים שעכשיו אנחנו בתעלת הלידה, וייקח לנו עוד איזה 400-500 שנה אה, לעבור, אבל, וזה גם מתאים לספרות התקשור שאומרת לנו שעכשיו אנחנו בתקופת מעבר, כי היה קציר שהסתיים ב-2012. אה, ועכשיו אנחנו עוברים לתקופת ההערה. ותקופת ההערה זו תקופת המשיח, ימות המשיח. מה זה ימות המשיח? משיח זה תודעה. תודעת משיח זה תודעה שעברנו לאיזשהו רובד אחר, לרובד של אהבה, רובד של כיבוד אחד של השני, וזה כמובן מתקשר עם הנושא של השלום העולמי, אוקיי? אז, אז אנחנו נמצאים בזמן הזה. אז על פי כל השיטות, ועל פי כל המסורות, ועל פי כל הנבואות, אנחנו, אתם, מה שנקרא, עשיתם גלגול בזמן מאוד מאוד מיוחד, זמן מאוד מאוד אינטנסיבי. זמן שאיזושהי גאולה אמורה להתממש. עכשיו, מה, העתיד שלנו נכתב? הרעיון בכל הסיפור הזה, ש, שהבסיס נכתב, השלד נכתב, אבל מה שיקרה בפועל, אף אחד לא יודע. אבל יש דברים שהם נעוצים, דברים שהם uh, מושתתים, ואני חושב שהם, שהם, כל הנושא הזה, שתהיה איזושהי מלחמה גדולה. וכשהכול ירגיש אבוד, משהו יקרה. יכול להיות שתהיה איזושהי רעידת אדמה, יכול להיות שנבוא להילחם, ו... ואני יודע, משהו יקרה, ואז תקרה רעידת האדמה, יכול להיות שהפלנטה כבר לא תסבול, לא תסבול את בני האדם שעושים את הדבר הזה, ותנסה להגיע לאיזשהו איקווליברי לאיזשהו איזון, ואז תבוא איזושהי רעידת אדמה נוראית. אמור לקרות משהו כאן, ב... בישראל, באסלאם, מדובר פה על המלחמה הגדולה שיהרגו את כל היהודים והיהודים התחבאו מאחורי עצים וגם העצים וגם האבנים יגידו בוא בוא יש יהודים מתחבא מאחורינו חוץ כמובן מעץ האתד כתוב ב... בקוראן שזה העץ של היהודים שהוא לא ילשין עליהם וזה אמור לקרות אחרי שישו יבוא שוב ולפי נצרות כמובן ישו אמור לחזור זה נקרא second coming הביאה השנייה של ישועה שזה כמובן, לדעתי, משל, משל, משל התודעה המתפתחת. עכשיו, מה שאני חושב שהולך לקרות ברמה הזאת של ההערה, זה שאיזשהו מישהו הולך לפענח את כל הרעיון של עץ החיים, כמו שישועה בן יוסף עשה, או לפחות כך טוענים, ולהגיע לאיזושהי רמה מסוימת של הערה שעוד לא ראינו קודם. לפתוח את צינורות השפע, להעלות את אנרגיית הקונדלין, לקרסטל את בלוטת האצטרובל. וכי גם ישועה אמר, יבואו אחרים אחריי. אז אין סיבה ש... שזה לא יקרה, לפי דעתי זה יקרה ב... לא בדור שלי, בדור הבא, אבל ב-50, 60, 70 השנה הקרובות אולי. וכבר אנחנו רואים שאנשים עושים סינתזות בין כל התורות השונות, ומביאות אותם לאיזושהי אינטגרציה, ואני חושב שפה המפתח. ויקרה, מישהו, מישהו יצליח לעשות את הדבר הזה, ואז יהיו לו יכולות שאין לאדם רגיל, אבל אז רבים אחרים יעשו את אותו דבר, ולאט לאט כולנו נעבור לממד הזה. בספרות המצרית העתיקה כתוב, וגם בנצרות העתיקה כתוב, ש, שהיה פעם פה על כדור הארץ Sons of God ו Sons of Man, שני סוגים של אנשים. Sons of Man זה בני האנוש. Sons of Man, בני אנוש, בני אדם. ו-sons of god היו המלאכים, 200 ומשהו מלאכים שנחתו פה מאיזשהו מקום, ואז הם התחתנו עם בני האנוש, עם בנות האנוש, ויצרו ילדים, אז הם התערבבו ביחד. וכתוב שם בנבואה שיבוא יום, בערך עכשיו, שיהיו sons of mind, בני השכל. ובני השכל האלה הם אלו שיביאו את ההערה, ולפי דעתי זה, האוט... זה... זה האוטיסטים, זה האוטיזם, sons of mind. Uh, וכולנו, אתם רואים, האוטיזם עולה ועולה ועולה, זאת אומרת שכולנו, זה, זה, זה שיש איזה שהן uh, תופעות אוטיסטיות, זה בגלל uh, שאנחנו לא יודעים איך לגדל את הילדים האלה, אבל זה לא אומר שזה, שיש שם איזושהי בעייתיות מסוימת uh, במקור, בהוויה, זה פשוט איזושהי ויברציה אחרת, ולכן החושים שלהם הרבה יותר uh, uh, מחודדים, ולכן יש להם כל מיני יכולות uh, uh, מדהימות, אז uh, לאט, לאט לאט אנחנו כולנו עוברים למקום הזה. ולפי דעתי זה, זה מה שהולך לקרות אה, בצורה כזו או אחרת. אז אני לא יודע אם עשיתי לכם סדר, אני לא יודע אם עשיתי לכם עוד יותר בלאגן, אבל זה ככה סיכום קטן של כל הרעיון של אחרית הימים. ומה זה אומר לגביכם? מה שזה אומר זה שאתם נמצאים באיזשהו שלב שהדבר היחידי שאתם יכולים לעשות זה לא ללכת להתחבא בבית ולחכות לאפוקליפסה ולהתחיל לצבור, אני יודע מה, מסכות גז. אלא לעשות מה שאתם יכולים לעשות בגלגול הזה כדי להניע את התודעה שלכם קדימה, כדי לפתח אותה כמה שיותר, כדי להאיץ את ההתפתחות שלה, וכדי לכמה שיותר לשרת אחרים על מנת לכתב את עצמכם בצורה חיובית, אם זה המסלול שבו אתם בוחרים, על מנת שכשתגיע העת, כשתגיע העת, אז, אז אם צריך להינצל, תנצלו, אם צריך לעבור לממד הבא בגלגול הבא, תעברו. אבל זה באמת הדבר היחידי שאנחנו יכולים לעשות, כי אנחנו נמצאים, ממש נמצאים, באחרית הימים. כל הרעיון של הקבלה, של סוד הקבלה, אמור להיחשף אחרי שהניצוצות נאספו. מה זה ניצוצות נאספו? חזרנו מהגלות והבאנו את הידע ואנחנו פה חזרה בישראל. אז הניצוצות נאספו, וגם אם היום ישמידו אותנו כעם, הידע עדיין נשמר, עשינו את המלאכה. וכל מה שנותר זה לחשוף את הסוד, ולהבין, להבין מה זה הסוד שטמון בקבלה, ואיך הוא מתקשר לתודעה שלנו. וזה בדיוק מה שרבים מאיתנו מנסים לעשות, וזה גם מה שאני מנסה לעשות במכללת אור הלשון. בגלל שהכל תלוי, הכל, ברית המילה, ברית המילה, הכל תלוי במילה. ובלשון. אז אני מקווה שעשיתי לכם קצת סדר. היום ערב פסח, אתם בטח, רבים מכם יצפו בזה בעתיד, אבל היום ערב פסח התשפג, אז מאחל לכולכם חג שמח, ופסח נעים, וחג חירות שמח, ותודה ולהתראות.